אנחנו עכשיו בדף ד' עמוד ב', שוב פעם בדף ד' עמוד ב', מסכת ברכות, פרק ראשון, בדף 4 בגמרא שלכם. הגמרא מתחילה, אמר מר. אמר מר literally means Mr. said or sir, a respectful way of saying someone said. אבל כל פעם בגמרא שכתוב אמר מר, היא מביאה ברייתא. והברייתא הזה כבר למדנו, שאדם שבא לבית הכנסת, הוא צריך קורא קריאת שמע ומתפלל. הוא צריך קודם לקרוא קריאת שמע, and the assumption is שאנחנו קוראים קריאת שמע עם הברכות שלה, שתי ברכות לפניה, שתי ברכות לאחריה בערבית, או שתי ברכות לפניה וברכה אחת אחריה בשחרית. ומתפלל. We're talking about ערבית, so שתי ברכות אחריה בערבית. So, הברייתא הזאת קורא קריאת שמע ומתפלל, 3 words from the ברייתא, that's it, 3 מילים, מסייע לרבי יוחנן. זה באמת עוזר לרבי יוחנן. Notice 2 things. Number 1, כשכתוב מתפלל מדובר על העמידה. דבר שני, כשכתוב אמר מר, זאת אומרת שכבר למדנו לפני כן בברייתא, והברייתא זה דברי תנאים, from the rabbis, from the time of the Mishnah, and the ברייתא זה בערך משנת 200, משנה מזמן בית שני, עד שנת 200. והגמרא אומרת, זה מסייע, זה עוזר, זה ראיה, it's a proof, לרבי יוחנן. הרבי יוחנן הוא אמורה, הוא בזמן הגמרא. If he has proof from the ברייתא, that's great. מה אמר רבי יוחנן? זה אמר רבי יוחנן, איזו בן העולם הבא, זה הסומך גאולה לתפילה של ערבית. So רבי יוחנן אומר, שכשאני אומר תפילה בבוקר, בערב, אני אומר, sorry about that, אני אומר, קריאת שמע, ואחרי קריאת שמע אני אומר אמת ואמונה, ואחר כך גאל ישראל זה סוף, ויש ברכה אחת אחר כך, אבל basically אומרים גאל ישראל מיד לפני העמידה. השכיבנו, הגמרא אומרת, is sort of a continuation של גאל ישראל. אז אני אומר גאולה סמוך לתפילה. That's called סומך גאולה, שזה ברכת גאולה. בברכות קריאת שמע, הברכה שמיד אחרי קריאת שמע, מיד אחרי ברכת גאל ישראל, חייב להתחיל את העמידה, which is basically what we do בערבית. Now, ברכת גאל ישראל זה מדבר על נושא של יציאת מצרים, השם הוציא אותנו ממצרים, similar to the morning, בהברכה גאל ישראל בבוקר, right? המכה בעברתו כל בחורי מצרים, הוא הרג את הבחורים, המעביר בניו את גזרי ים סוף, הוא העביר אותנו בים סוף, וקרא לנו את הים. זה מדבר על יציאת מצרים, ברוך השם גאל ישראל. אומרת הגמרא, אם הברייתא אומרת שהוא צריך לקרוא קריאת שמע, and again the understanding is, אני קורא קריאת שמע והברכות שלה, ואז אני מתפלל, זאת אומרת שמיד אחרי ברכות קריאת שמע אני מתחיל את העמידה, וזה בדיוק כמו שאמר רבי יוחנן, איזה בן העולם הבא, מי מקבל עולם הבא, מי יקבל הרבה זכות, a lot of reward, זה הסומך גאולה לתפילה. מי שאומר בתפילת ערבית, מי שאומר ברכת גאל ישראל, מיד לפני העמידה. בכיתה הסברנו שהסיבה שצריכים לסמוך גאולה לתפילה, זה בגלל שבסידור, גאל ישראל, כמו שאמרנו, זה על הנושא שהשם גאל אותנו. He redeemed us. הוא הוציא אותנו מעבדות של מצרים, והיינו במצרים, התפללנו להשם במצרים, תעזור לנו השם, והוא עזר לנו. הוא שמע לתפילתנו. וזה היה בהיסטוריה שלנו. בעמידה אנחנו מבקשים הרבה דברים. מבקשים עזרה היום, אתה חונן, תן לי דעת, תן לי סליחה, תן לנו רפואה, לסבתא שלי, whoever, וגם כן דברים על העתיד, זה מדבר על ההווה שלי, my current status, אני צריך עזרה, ועל העתיד שלנו,
תקע בשופר גדול לחירותנו בימות המשיח, ולירושלים ערכה ברחמים תשוב, שזה גם כן ימות המשיח. אנחנו רוצים שהשם יחזור לציון, לירושלים. זאת אומרת שעיקר התפילה שלנו בעמידה זה על ההווה ועל העתיד. אם אנחנו סומכים גאולה לתפילה, שמיד אחרי ברכת גאל ישראל חייבים להתחיל את העמידה, אז אני מקשר את העבר שלי, הברכת גאולה שמדבר על יציאת מצרים, השם שמע אליי, ואני מראה שאני מאמין שכמו שהשם יקשיב לתפילתי שמה בעבר שלי, הוא גם יקשיב לתפילתי עכשיו על ההווה ועל העתיד. ושהוא יציל אותנו היום כמו שהציל אותנו בעבר. העבר שלנו, inform, זה מראה לנו איך השם מתנהג איתנו גם בהווה וגם בעתיד. הגמרא בהמשך בד' עמוד ב' מדברת על תהילה לדוד. אמר רב אלעזר, אמר רב אבינה. אז רב אבינה הוא המקור של הדין הזה. רב אלעזר אומר את זה בשם רב אבינה. כל האומר תהילה לדוד בכל יום, 3 פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. הוא גם יקבל עולם הבא, הוא יקבל הרבה שכר, השם ייתן לו עולם הבא אחרי שהוא ימות, אם הוא יגיד תהילה לדוד 3 פעמים. תהילה לדוד זה תהילים קמ"ה, ואנחנו לא מתחילים, כשאנחנו אומרים את זה, לא רק מתחילים בתהילה לדוד, אנחנו מתחילים ב3 פסוקים לפני זה. אשרי יושבי ביתך, עוד יעלו חסלה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. המילה אשרי פירושו fortunate. Fortunate are those שיושבים בבית השם, שיושבים בבית המקדש. אשרי העם, fortunate is the nation, שככה לו, שהשם הוא איתם, השם הוא עוזר להם, אשרי העם שהשם אלוקיו, שהשם הוא האלוקים של ישראל. אומרים 3 פעמים אשרי, לפני שמתחילים תהילה לדוד היום, because יש מצווה לומר אשרי 3 פעמים. So to symbolize that, אומרים אשרי, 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 לפני שמתחילים תהילה לדוד, בפסוק א', פרק מ"ה, פסוק א'. וזה כמובן, אנחנו אומרים את זה באמת היום 3 פעמים ביום. מתי אומרים את זה 3 פעמים ביום? אומרים את זה גם בשחרית, באמצע פסוקי דזמרה. לפני ברכות קריאת שמע, אומרים את זה אחרי העמידה, לפני ובא לציון, אומרים עוד פעם אשרי, ואומרים את זה במנחה. So אנחנו אומרים את זה 3 פעמים ביום, כמו שרב אבינה אמר שצריכים לומר את זה 3 פעמים ביום. שואלת הגמרא, מהי טעמה? מה הסיבה? מהי טעמה זה מה הסיבה? מדוע? אוקיי? מה הסיבה שמה? מה הסיבה שצריכים לומר תהילה לדוד דווקא? מה מיוחד בתהילה לדוד, בתהילים קמ"ה? What's so special בתהילים קמ"ה שצריכים לומר את זה 3 פעמים ביום? אילמה משום דעתיה באלף בית. האם זה בגלל תהילה לדוד זה על סדר האלף בית? כל פסוק מתחיל א' ארוממך, ב' בכל יום, ג' גדול, ד' דור, etc. שזה על סדר האלף בית. האם זה הסיבה? And we'll see why that's important. אבל נעמה, היה יותר טוב להגיד אשרי תמימי דרך, דעתיה בתמני אפית. היה יותר טוב אם נאמר, נעמה, אם נאמר התהילים קי"ט. תהילים פרק קי"ט שמתחילים אשרי תמימי דרך, כי שמה, עתיה, שמה זה בא בתמניה, ב8 אפין. מה זאת אומרת שזה בא ב8 אפין? אם תסתכלו בתהילים קי"ט, נראה שיש פה א', 8 פסוקים עם א', ואז 8 פסוקים עם ב', ו8 פסוקים עם ג', ד', ה', etc. שבאמת, אנחנו, הפסוקים האלה, הפרק הזה, תהילים קי"ט, זה הרבה יותר טוב מאשרי, כי באשרי יש פה רק א' וב' וג' רק פעם אחת. באשרי תמימי דרך, much better, יש פה קי"ט,
אולי צריכים להגיד את זה 3 פעמים ביום, יותר טוב מתהילה לדוד 3 פעמים ביום. הגמרא כשהיא מתחילה את האפשריות, the possibilities, על התשובה היא אומרת, למה משום דעתי באלף בית, אם נגיד שזה בגלל אלף בית, in other word, למה פירושו אם נאמר, or אם נגיד, if you say שזה בגלל האלף בית, but Elema always tells us something else. Elema tamid omer lanu she'agmara titen tshuva, and then it's going to say, maybe that's not the best answer. Ulai yesh tshuva acheret, which we're going to see in a moment. So Omer Agmara, ulai ze biglal sheze aleph bet, aval ashrei t'mimei derech t'milim kuf yud tet is much better to say, ki yesh po shmona psukim shel aleph, shmona psukim shel bet. Ella אומרת הגמרא, no, אולי יש סיבה אחרת. Remember I said, Ilema is one answer, but we know there's going to be another one. Here's another possibility. Ella משום דאיתבי פותח את ידיך. אולי זה בגלל שאנחנו אומרים בו שהשם פותח את היד ועוזר לאנשים שצריכים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אתה נותן שבעה לכל מי שרוצה. אז אומרת הגמרא, נעמה הלל הגדול. אולי צריכים לומר במקום זה, הלל הגדול. הלל הגדול זה פרק שאנחנו רואים כל שבת, הודו לנו כי טוב כי עולם חסדו, לא הודו לאלוהים כי עולם חסדו, ואחר כך בסוף, לקראת הסוף, כתוב נותן לחם לכל בשר, אתה נותן לחם לכל מי שצריך, כי לעולם חסדו. אולי זה יותר טוב מהעניין של אשרי, כי זה גם מדבר על זה שהשם נותן לנו אוכל, וגם מדבר על זה כי לעולם חסדו, שמשבח את השם בכל פסוק. אז אולי הפרק הזה זה קצת יותר טוב, קוף למד וו, maybe a better place להגיד כל יום 3 פעמים ביום. So I haven't really proved it. א' ב', אולי יש תהילים אחר, זה יותר טוב. פותח את ידיך, השם עוזר לכל מי שצריך אוכל, maybe הלל הגדול, יש בו נותן לכם לכל בשר, אולי זה יותר טוב. אלא משום דאית ביתרתי. התשובה היא לא. זה לא בגלל האלף ב' רק, ולא בגלל פותח את ידיך רק, אלא שיש בו גם האלף ב' וגם פותח את ידיך. שאלנו בכיתה, מה מיוחד באלף ב' שזה כל כך חשוב, שכדאי לומר תהילה לדוד 3 פעמים ביום בגלל האלף ב', ומה מיוחד בפותח את ידיך, מה מיוחד באשרי בכלל. אומר המשך חוכמה, הרב הגדול, רב מאיר שמחה, מסביר, שכל תפילה שיש בו א' ב' ג' ד', זה מדבר על טבע, על שהשם מנהל, controls and runs את הטבע, את ה-nature, את חוקי הטבע, the laws of nature, שמסביב. הוא מרים את השמש כל יום, והוא מניח את השמש כל יום בשקיעה. הוא עושה את הכל, הוא נותן לנו אוויר. כל הטבע זה השם שנותן לנו. ואלף ב' מסמל את זה, כי אלף ב' זה באמת דבר שאפשר לדעת. אני יודע, אם הראשון זה א' וזה על סדר א' ב', אני יודע שהפסוק הבא זה בכל יום, meaning זה מתחיל בב', ואני יודע שהפסוק הבא יתחיל בג'. It's very predictable. אני אדע מה יבוא מחר, just like טבע. אני יודע שמחר השמש יעלה, and if it's rainy, זה גם כן יהיה אור ביום. I know, I can predict nature. If I'm a weatherman, I can predict nature better. Nature is predictable, ותפילות של א' ב' are very predictable, כי זה א' ב' ג' ד'. אני יודע שהפסוק הבא יתחיל בו' אם הפסוק הקודם יתחיל בה'. It's predictable וזה מסמל טבע. פותח את ידיך מסמל שהשם עוזר לנו בטבע ונותן לנו אוכל. הוא פותח את היד שלו ומשפיע ונותן שביעות. He fills up people לכל מי שצריך. So זה פרק מיוחד שמדבר על השם בטבע. I noticed once שבאשרי בין מם לסמך חסר נון. אין פה נון. וגם בהרבה תפילות של א' ב' חסר סמך. Here we have a סמך, אבל הרבה פרקים שיש בהם א' ב', כמו כל אדון, במקום סמך כתוב סין. Why are we missing nun in some of them and samach in the others? Because they're not about nes. We don't believe that God's going to do miracles for us today. We believe Hashem is in charge of nature. Hashem ozer lanu bateva. ואנחנו לא מתפללים לניסים.
We don't get miracles today. We get Hashem running the nature for us. And we have to see Hashem in the natural causes of the world.